אקשן. אנחנו באגודת הסטודנטים במרכז האקדמי שערי משפט הותגרנו על ידי אגודת הסטודנטים באוניברסיטה הפתוחה לאתגר הקרח, להעלאת המודעות של מחלת ה-ALS. אנחנו רוצים ניוון שרירים. אנחנו רוצים לאתגר את אגודת הסטודנטים של המרכז האקדמי רופין, את אגודת הסטודנטים של המכללה בית ברל ואת מר יהודה ליברמן, מנכ"ל המרכז האקדמי שערי משפט. אתגר הקרח או תרומה כספית. או גם וגם. גדול. והנה זה כדי שלא תחשבו ש... אמיתי, אמיתי, לא מזויף. קרח אמיתי. תשים את הכל. וואי, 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 מי שזה... ניצה, את גם רוצה? מה? בואי איתנו. I'm in the middle of a shoot. בואי. קח פה את הטלפון פה שלו. לא, לא תקלקל. הטלפון פה שלו יהיה. 5:30. בואי, בואי. תעלו למעלה קצת. יש, מצלמים. כובעים, מה זה עם כובעים? זה מזויף. I'll try, I'm in זה the middle of מזויף shooting. עם כובעים. בואי, בואי. תורידו את הכובע, Thank you, תורידו. bye. מוכנים? יאללה! תיקון. מוכן? גו! ראו, הותגרתם! הקרח סתם, המים לא מספיקים אותי להתקרב. קר? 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 באמת?